עוד שזה לא תמיד נכון. אתה יודע, למי יותר קל לך להכין כוס קפה לעצמך או למישהו אחר? תלוי ברצון. למי יותר קל לך להכין כוס קפה לעצמך או למישהו אחר? אותו דבר. באמת? מבחינת המאמץ זה אותו מאמץ. אתה נהנה להכין כוס קפה להכין כמו שלך לעצמך? זה משתנה אבל. אוקיי, תקשיבו, מי שצריך לעשות קפה, אמרת ש... תראה, אם היית מאוד שמח והיית רוצה הרבה כוסות קפה, היית מכין הרבה? מה? אין מה. לא הבנתי את השאלה. אם נגיד את הכנת כוס קפה, ואתה רוצה עוד כוס קפה, אתה תכין עוד כוס קפה? כן. אם אתה רוצה עוד אחד, אתה תכין? לעצמך, תכין. ואם אתה רוצה עוד אחד? תכין, כל זמן שזה לעצמך. נכון. אתה רוצה, תכין. עכשיו, זאת אומרת שלעצמך אין לך מה להכין הרבה כוסות קפה אם אתה רוצה, נכון? נכון. יפה, עכשיו אמרת שלאחרים קל לך להכין כמו שאתה מכין לעצמך. אז מה היום אתה אחראי להכין כוסות קפה? כי אמרת שזה אותו דבר. אבל למה צריך להיות את זה מתחילה? אתה מאמץ, זה באמת אותו דבר. אני רוצה להראות לו שהוא לא באמת תמיד אוהב לתת לאחרים כמו לעצמו. לא שהוא לא אוהב, לא אוהב, אלא זה... מבחינת המאמץ זה אותו מאמץ. ברור שזה אותו מאמץ, להרים עבור עצמך זה אותו מאמץ, השאלה ברמה הרגשית. יש את אותו מאמץ זה ברור, זה אותו פעולות. זה לא יוצא לו משהו אחר מזה שהוא נותן משהו. ברמה הרגשית בשבילי זה יותר, יש לי יותר אינטרסים. יותר מתאמץ בשביל עצמי. קודם כל, שאלה ראשונה, האם זה מחויב באמת שתמיד אתה יותר מעדיף לתת לאחרים יותר מאשר עבור עצמך? זאת אומרת, האם נגיד אתה אומר שיותר קל לך לקום בבוקר ולעבוד ולתת את הכסף למישהו אחר, אשר לקום בבוקר לעבוד ולקחת את הכסף לעצמך? זה בעצם מה שאתה אומר. אתה. מה יותר קל לך, לקום בבוקר לעבוד ואת הכסף להשתמש בו לעצמך, או לקום בבוקר לעבוד בשביל לתת את הכסף למישהו אחר? זה ברור שזה אותו מאמץ, אבל מה אתה קל לך יותר? תראה, אם אתה אומר זה אותו דבר, תעבוד עוד כמה שעות נוספות, אתה יודע, ותחלק את הכסף. אם אתה מחפש למי לתת. לא יודע, אני לא מתחבר לדוגמה הזאת. למה לא? כי זו דוגמה טובה. כי היא לא רלוונטית, כאילו ל... היא הכי רלוונטית. אני אשאל אותך עוד פעם, מה אתה טוען? שלך יותר קל לתת להם? בוא נדבר עליך. אתה יותר קל לך לתת לאחרים מאשר לעצמך? לא, זה ממש נתינה. נגיד בדוגמה שאמרת, יותר... נגיד לדוגמה להרים שקיות מהסופר, יותר קל לך להרים את השקיות שלך או של מישהו? לבן שלי נגיד, מאשר בשבילי... זה לא בשביל כל אחד. לא, לא, ברור, ברור, שום דבר לא ברור. אתה אמרת יותר קל לתת לאחרים, הנה, מה כתוב שם בשאלה? מה כתוב בשאלה? אוקיי, ניסוח לא מדויק. זה לא כל האחרים, זה אחרים שמאוד חשובים לך. נכון. זה שאלה אחת. אז מה התחלת לסגנן? אתה אומר שלאחרים שלא חשובים לך, הכי קשה לך לתת. לעצמך יותר קל לך לתת, ולאלה שאתה אוהב עוד יותר קל לך לתת. בסדר, הבנו? זה אותה הגני. למרות שגם, אוקיי, בוא נניח שאמרת משהו שהוא נכון. בוא נניח שזה מחויב. למרות שגם זה לא תמיד מחויב. אתה יכול לראות את ההורים שמתעללים בילדים וזה, אבל תגיד שהם לא אהבו אותם פשוט. אם הם אוהבים אותם, אז הם מוכנים שיתעללו בהם בשביל להגן על הילד. כן, לא, אני אומר במקרים, אבל שכן, אני חווה שיותר קל לי לעשות פעולות, לשים את עצמי על ה... את עצמי בסדר, לקחת סיכון מסוים בשביל מישהו אחר. במקרים שכן, למה זה כן? מה זה מישהו אחר? זה לא סתם מישהו אחר, זה מישהו אחר שאתה מעריך, אוהב, מעריץ, רוצה בטובתו וכו' וכו'. נגיד הילד חולה, דרך, הנה, זו דוגמה, דרך אגב, לא טובה. למה? יש הרבה הורים שהיו מעדיפים לא לקום בלילה, הם לא באמת עושים את זה בשמחה, אם הם היו חולים, היו קמים בקלות. אם הילד חולה, לא בא להם לקום בלילה באמת, הילד בוכה, זה לא באמת כל כך כיף להם לקום בלילה כשהילד בוכה. זה דוגמה, לא טובה. במקרים שכן. נגיד לא, נגיד הילד חולה לב. נגיד הוא צריך השתלת לב. וגם, רגע, שנייה, קודם כל, אתה הבנת מה אני אמרתי? כן, זה לא מוכר. נגיד דוגמה שהילד בוכה, הרבה פעמים ההורה, לא, ואחר כך מעניין השכל להבין למה כן, למה מתי כן, מתי לא. אז נגיד ילד שבוכה בלילה, ההורים שלו לא קמים באמת בכיף, וואלה, איזה כיף, הוא בוכה, אני עכשיו יכולה לעזור לו. לא. מעדיפים שמישהו אחר יקום. נכון, למה? עכשיו, אתה אומר, בוא נלך, נגיד שהילד חולה לב. כלומר, הוא הולך למות אם הוא לא הולך לקבל את הלב. ואז? ואז? הורים שלו דואגים לו ומתמסרים וזה, נכון? הם יעשו הכל, הם ירוצו בכל העולם, הם ידפקו את הכל. הרבה פעמים, הרבה פעמים, זה בלית ברירה. זה לא באמת שהם אוהבים את זה, פשוט אין להם ברירה אחרת. יש להם
יש להם מחויב בראש שאומר להם אתם חייבים להציל אותו, והם עובדים את המחויב שלהם. יש להם ברירה. מה הברירה? אומרים להם, תקשיבו, יש רשימת המתנה, חכו. ואז הם יכולים להגיד, טוב, אין מה לעשות, צריך לחכות, אין לב, אין מה לעשות, מחכים, מקווים שיהיה טוב. באמת אם אין מה לעשות, הם מחכים. באמת אם אין מה לעשות, הם מחכים. אבל יש הורים אחרים שאומרים, לא, אין דבר כזה מה לעשות, ואז הם הולכים לכל מקום, הם ירוצו לשאול. אז יש מה לעשות. אבל באמת, תמיד יש מה לעשות. רגע, זה מחזק את מה שאני אמרתי, נו. שמה? אז הם עושים את זה כי אין להם ברירה, כי יש להם בראש מחויב, אנחנו חייבים להציל אותו. אם אנחנו לא נציל אותו, אנחנו נרגיש רע, כי אנחנו הורים לא טובים, כי... נגיד לדוגמה, הורים שמטפלים בילדים אוטיסטים, הרבה פעמים מדברים על נתינה וזה וזה, הרבה פעמים זה פשוט, אין לי ברירה. אז אמר עכשיו כבר מתחיל לאהוב את זה, כאילו, אבל אתה לא תמיד באמת נהנה מזה כל כך. כן. למה בשביל עצמך, אם היית במצב הזה, נגיד אתה לא היית דופף את הדלתות ועושה והולך... לפעמים. תוסיף את הלפעמים הזה. כי הראיתי לך דוגמאות שלפעמים זה הפוך. זאת אומרת, אם זה עבור עצמך, היית מתאמץ הרבה יותר. תראה, טוב, בוא נתקדם לתשובה. מה אלה שבתל אביב הולכים ואומרים, הבן שלי חולה, בבקשה תעזרו, הולכים לבתי קפה, הולכים לאנשים בלי בושה, אומרים, תקשיבו, הילד ש... אם הוא היה חולה, הוא לא היה הולך. אבל למה הילד לא הולך ואומר, אני חולה? הילד לא הולך כי הוא לא יודע ללכת. אין לו, הוא חולה, הוא לא יכול ללכת. למה הבן אדם, אני לא יודע, הוא לא אומר על עצמו, אני יש לי בעיה. יש הרבה אנשים שאומרים, אני חולה. אתה לא מכיר את אלה שאומרים, אני חולה, אני פצוע, ותתרמו לי, יש דברים כאלה. זה כאילו נראה יותר לגיטימי שזה בשביל מישהו אחר. בשביל הבן שלך, אז נעזור לך. עכשיו בבית היבט אחר, למה לך נראה יותר לגיטימי עבור מישהו אחר? לפעמים זה פחות לגיטימי. על זה אני רוצה לדבר. לפעמים זה גם פחות לגיטימי. זאת אומרת, אם אתה מבקש עבור עצמך, סבבה, הנה, אתה חולה, אבל אני מחפש עבור הבן שלי, באמת, הוא קיים בכלל. אתה לא מכיר את אלה שאומרים, הבן שלי חולה, ואז מתברר שהבן שלו לא חולה, הוא בכלל רצה את הכסף לעצמו. ופעמים, אם אתה רואה שהוא חולה, אתה תורם לו, ואם אתה רואה שמישהו אחר חולה, דווקא זה לא לגיטימי. מה אתה מבקש עבור אחרים? אולי אתה מבלף אותנו. אבל זה הפוך. אני חושב שאצלי יותר קל לי בשביל חיסרון של מישהו אחר מאשר בשביל חיסרון שלי. מה? ללך לבקש בשביל חיסרון של מישהו אחר מאשר בשביל חיסרון שלי. בסוף הגענו אליך בכלל. אוקיי, אוקיי. אז מה אתה שואל? מה השאלה? במקרים מסוימים יותר קל לך לבקש עזרה עבור מישהו אחר מאשר עבור עצמך. מה התשובה? הפשוטה ביותר. זה כאילו לי אין חיסרון, אני לא בא אומר, אני לא שם את עצמי, בגלל זה קל לי. כאילו, אה, לי אין חיסרון, זה חיסרון שלא בכלל. משהו כזה אין. משהו מעין זה. תראה, בוא נגיד שיש לך ילד, נניח, ואתה... בוא ניתן דוגמה. נגיד בן אדם שעבור עצמו, אני אתן לך עכשיו דוגמה. קודם כל, אתה הבאת תשובה נכונה. זאת אומרת, לבקש עבור עצמך זה להודות שלך יש חיסרון, לבקש עבור מישהו אחר, זה כאילו עבור חיסרון של מישהו אחר, זה לא עבורי, זה עבור מישהו אחר. עכשיו בוא נחדד, בוא נוסיף על זה יותר, זה גם נתפס כחוזק. כאילו אתה חווה את זה כנתינה, לא כקבלה, זה לא אני מקבל, זה אני נותן. אם אתה במצב שאתה מבקש עבור עצמך, אז אתה בחוויה של קבלה, אתה מקבל. אם אתה למבקש עבור מישהו אחר, אתה חווה שאתה בכלל חזק, אתה נותן, מישהו תלוי בך, הוא תלוי בי, אז זה מפרגן לך לאגו וכו' וכו'. יפה, עכשיו בוא ניתן עוד זווית. בוא ניתן את הזווית לדוגמה, נגיד בן אדם שאין לו כל כך חשק לעבוד, וברגע שיש לו ילדים, אז הוא עובד יותר אפילו כשהוא לא חייב, בשביל שלהם יהיה יותר טוב. אומר, אם זה עבור עצמי, אני הייתי הולך הביתה, אבל אני רוצה שאלה... עכשיו, אפילו בוא נדבר על הקטע הלא מחויב, זאת אומרת, זה לא שהוא חייב להישאר, בוא נגיד שהוא באמת שמח לעבוד כדי שלהם יהיה. מה פשר העניין? מה פשר העניין באמת? כאן נתתי דוגמה לבן אדם, שהוא נגיד, יש לו, אבל הוא עובד יותר, אפילו יותר מה שצריך, בשביל הילדים. כיף לו לתת. מה זה הכיף לתת הזה? למה שכיף לו יהיה לעבוד? ואם אתה אומר לו, ועבור עצמך, אם הילדים שלו אומרים לא צריכים את זה, אז הוא מפסיק לעבוד. הוא אומר, בשביל עצמי אין לי כוח להשקיע, בשביל מישהו אחר כן. כמו נגיד האימהות האלה, נגיד שהולכות ודואגות לאחרים ולא דואגות לעצמם. כל הקטעים האלה. מה פשר העניין? מה פשר העניין באמת? מה פשר העניין? תחשוב. אולי זה מתחבר להם לחיסרון אחר שלהם. זה בטוח מתחבר לחיסרון אחר שלהם.
כאילו רוצות להרגיש חזקות בזכות זה. מה, עוד חתד את זה יותר. מה בן אדם רוצה? להרגיש טוב. יפה, מה הוא עושה? כן, מה בן אדם עושה בחיים? אם הוא עושה משהו, זה בגלל שהוא חושב שזה יגרום לו להרגיש טוב. מה בן אדם רוצה? מה הוא עושה? מה שהוא חושב שיגרום לו להרגיש טוב. עכשיו נסתכל. בסופו של דבר, האמא שדואגת לילדים שלה, והוא שדואג להוא, והוא שדואג להוא, והוא שנותן להוא, הוא דואג לעצמו דרך זה שדואג למישהו אחר. לדוגמה. נגיד שבן אדם לא חסר סיבות, אני אתן דוגמה, נגיד שבן אדם רע לו בחיים, רק תביא לך מוח הזה, נגיד בן אדם נגיד רע לו בחיים, ואז הוא אומר לעצמו, אם אני אוהב מישהו, זה בעצם יגרום להרגיש שיש לי אהבה בחיים. אם אני אוהב מישהו, זה בעצם כאילו יאזן את האנשים, את הרגשות הרעים שאני שונא אנשים אחרים. אז הוא אומר לעצמו, אוקיי, אם אני אוהב מישהו, אני גם צריך להתייחס אליו בצורה מסוימת. ואז שהוא הולך ומשקיע באחר, זה בעצם אומר לו, אוקיי, אני מאוד אוהב אותו, אני מאוד אוהב אותו, אני מאוד אוהב אותו, אז אני מאוד טוב לי, מאוד טוב לי, מאוד טוב לי. זה דוגמה, דרך כזאת, זאת אומרת, בכלל הנתינה, אז בכלל בשביל לקבל. תראה, או נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם, נגיד שאין לו משמעות. הוא נגיד שקל להתאבד, אוקיי, ואז נולדו לו ילדים. עכשיו הילדים זה תירוץ טוב ללמה הוא לא מתאבד, כי צריך לדאוג לילדים, ומה עם הילדים, וכו' וכו'. ואז שהוא משקיע בילדים זה בשביל בעצם לתחזק את המשמעות שהילדים נותנים לו. לדוגמה. אתה מבין? מה אתה מבין? אפשר לחזור על המבנה של הקודם של ה... סתם, זה דוגמאות, זה דוגמאות בסך הכל. כן, אבל מה הרעיון? המבנה הקודם היה שיש בן אדם, המבנה הקודם היה ככה. בן אדם נגיד לא אוהב את המציאות, ואז זה עושה לו טוב לאהוב מישהו. כי זה מאזן אותו. לא אוהב את המציאות נגיד מסיבה מסוימת? הוא לא אוהב את העבודה שלו, לא אוהב את החיים שלו, לא אוהב. לא אוהב. ואז נגיד עושה לו טוב לאהוב מישהו. למה? כי אז הוא מרגיש שהוא אוהב. כי התחושה של הלא אוהב מתכזזת עם התחושה של כן אוהב. עכשיו, אם אתה אוהב מישהו, אתה צריך, יש לזה מחיר. עכשיו צריך להתייחס אליו בצורה מסוימת. אז יכול להיות לפעמים אתה משקיע בו בשביל להגיד לעצמך אני אוהב אותו, בשביל להרגיש שאתה אוהב את המציאות, דרכו. ככה זה עובד. נגיד בזוגיות, לפעמים אתה משקיע הבת זוג נגיד, בגלל שאתה אוהב אותה, בגלל הדברים הטובים שנותן לך שאתה אוהב אותה, או בגלל הדברים הטובים שאתה מרגיש כלפי עצמך שאתה עושה את זה. יש לי יותר משמעות, יש לי סיבה למה אני חי, יש לי מישהו שאני אוהב, אני לא סתם קיים, המחויב שלי הוא באמת מחויב, אני יודעת כמה אני משקיע בו. זה עוד הסבר, שזה דומה לקודמים. אבל אם אני כל כך משקיע, אתה בעצם משדר את זה שאתה נותן, אתה בעצם משכנע את עצמך שיש משהו שהוא בעל ערך, שהוא מחויב. אז אם הוא מחויב, אז הסבל שלך כדאי. אז זה מקזז לך תחושות של רע. גם שיותר אנשים חושבים שזה מחויב אצל הרבה אנשים, הדבר הזה בשביל מישהו אחר, ואז יותר קל להם. עד עכשיו דיברנו על הצרכים הרגישיים של הבן אדם. עכשיו, מה אתה מוסיף? אני מדבר על נקודות. קודם כל, הבנת? כן. אם אתה רואה מישהו שמאוד יותר קל, יותר קל אפילו להתאמץ עבור אחרים, שדרך אגב, זה קיים במציאות, הרבה פעמים לדוגמה נגיד, אתה אפילו, את הבית שלך נגיד לא תסדר באופן כללי, אם נגיד מי שיבה אתה תסדר, למה? מה ההבדל? אתה אומר, אני אסדר בשבילה, גם בשבילה, אבל בשבילך לא אכפת לך. אתה רוצה שלה יותר נוח. למה? כי זה נותן לך משהו. שלה יותר נוח, זה נותן לך משהו. עכשיו, נניח נגיד שאתה יודע, נגיד דוגמה אחרת, נגיד שבן אדם חולה סופני, ואתה משקיע בו, משקיע, משקיע. נגיד חסד של אמת. נגיד אתה עושה חסד של אמת, בן אדם נגיד שהוא הולך למות ואתה דואג לו, מה זה ייתן לך? נותן לך, נגיד, אתן עוד דוגמה מה זה יכול לתת לך. הרבה פעמים נגיד בן אדם חושב שהוא בן אדם רע, שהוא ביצע פשעים כאלה ואחרים, אז יש לו סורי מצפון, אז הוא צריך לקזז את זה איכשהו. אז הוא אומר, אני אלך ואני אציל אחרים, ואז כאילו זה עוזר לו להשתיק את המצפון שלו שהוא בן אדם רע בכלל. הוא בכלל משתמש בנתינה כדי להרגיש שהוא בן אדם מוסרי, והוא בכלל לא מצפה לתמורה בשביל כל הפעמים שהוא מנסה לגנוב מישהו. אני עכשיו נתתי פה עוד זווית.
קודם אמרתי שאופן כאילו מרגיש שהוא לא בסדר, אז הוא מנסה פתאום לשחק אותה שהוא בסדר, אני מתחיל כמה אני עוזר. אבל נתתי עוד היבט, נגיד שיש בן אדם שהוא נגיד שודד אחרים, ואז לא נעים לו מדי שהוא שודד אחרים, אז הוא אומר, לא, אני בכלל, יש לי ארגון זקה, חסד של אמת, אני עושה דברים, באמת, אל תפנה את הגופות ואל תיקח את הכסף קודם. אתה מבין? אבל זה כאילו, אם אתה גנב, אז אתה כאילו צריך להגיד, לא, אני בכלל לא צריך חסד של אמת, מה, אתה מוכן לעשות את זה? כאילו, משהו כזה. למה בן אדם יכול לעשות לעצמו טוב באופן ישיר, רק כאילו בעקיפין ככה? למה בן אדם, מה? לא יכול לעשות לעצמו טוב באופן. מי אמר שהוא לא יכול? לא שהוא לא יכול, שהוא מעדיף הרבה פעמים לעשות, להרגיש טוב. כי הוא לא יודע, כי הוא לא חושב על זה, כי הוא מתעצל, כי הוא מפחד, מהסיבות הידועות. אתה הבנת? מה נגיד נתינה יכולה לתת לך? סוג של מניפולציה. נכון, שלפעמים דרך הנתינה אתה מפעיל מניפולציה על המוח של עצמך, שאומרת לך אני בן אדם טוב, אני בן אדם נחמד, וכל מיני כאלה. לא חסר סיבות. אוקיי, מה עוד רצית לשאול? רצית לשאול משהו לגבי לגיטימיות? כן. מה רצית לשאול? נגיד אם אתה לבקש משהו בשביל מישהו אחר, זה כאילו אני חושב שהם יסכימו איתי על המחויב הזה שזה בשביל מישהו אחר, אם זה בשביל מישהו אחר, אז אני יותר בביטחון יגיד, אני חושב שהם יסכימו איתי. או מה זאת אומרת, בשביל מישהו אחר, זה לא בשבילי, אני לא מבקש בשבילי, בשביל מישהו אחר. כי אולי אם אתה מבקש בשביל עצמך, אתה כאילו נתפס כנוכל. אתה מבקש בשביל מישהו אחר, הרי אין לי בזה אינטרס, למה שאני אעשה את זה? בשביל מישהו אחר, אז מה הסיכוי שאני אשקר בשביל מישהו אחר? ומצד שני, הרבה פעמים אתה משתמש במישהו אחר בשביל לקחת לעצמך. אתה מבין? יש הרבה סיפורים על כאלה שהתרימו לילדים, ואז התברר שבכלל התרימו עבור עצמם. כמו נגיד לדוגמה, הרב הוא שחשוד בכספי התרומות, שהוא יתרים לישיבה, והוא לקח חצי לעצמו. אז זאת אומרת שכל פעם שהוא אמר, תתרמו לישיבה, הוא התכוון להגיד, חצי מזה הולך אליי. אתה מבין? אז הוא חשב שאם הוא יגיד את זה ככה, אז לא יתרים. ברור, כי אם הוא יגיד, אני צריך הרבה כסף, כי אני צריך לשחד את אלוהים בגן עדן שיכניס אותי. לא יתנו יגיד לו, אבל חשבנו שאתה רב, שאתה לא צריך כסף. אז הוא אמר, לא, זה לא בשבילי בכלל, זה בשביל הישיבה. אתה מבין? ואחר גם הישיבה, לקח חצי. בעצם... זאת אומרת שהגנב יותר מתוחכם, אמר לך זה בשביל מישהו אחר. לכן הרבה פעמים שמישהו מבקש לך בשביל מישהו אחר, אתה אומר לו שהוא יבוא לפה, אני אתן לו. אבל למה זה ככה? כלומר, אם אני צריך, אז עדיף לי בעצם לשלוח מישהו אחר שיבקש בשבילי. לא, לא תמיד. עדיף שאתה תלך עם מישהו אחר, עובד בשבילו. אז כאילו, בטוחים יש לנו יבוא, אז אומרים, אולי אתה מתחזה בכלל, אולי יש לך עם איזה קנוניה. גם כאלה דברים קרו, גם זה כבר קרה, שהוא חיפש תאום לזה, הוא אמר, אתה צריך אותה חולה ואני אתן לבורך. גם כאלה דברים קרו. קרו וקורים, והמשיכו לקרות. לחלק באחוזים. אתה הבנת?